נפתח. הנה, ככה. ילד עדיין חי. ככה הוא נראה, פחות או יותר, כן? ואז כשאני פותח אותו, יש לי פד מסיבי, שלפד הזה יש חלק עליון שאליו קשור התחבושת עצמה, וחלק תחתון שהחלק הפנימי. זה החלק סטרילי. אסור, ברגע שפתחתי, אסור ככה להניח את זה. שם את זה על הנקודה. אני צריך לשים את זה על הפצע. כששמתי את זה על הפצע, בסדר? אבל אתה שם את זה על כששמתי- החוסן, על ה... ממש, שטפתי פה, שטפתי, אם הצלחתי לשטוף, כן? שטפתי, שמתי את זה על הפצע, עכשיו תעשי לי את הנקודת, אני לא צועק, תעשי לי פה למעלה נקודת לחץ. זוכרת איך עשינו נקודת לחץ? קשר, תעשי קשר למעלה. ממש חזק, תעשי קשר, כן. תעמדי יופי. יהודית, יהיה לך יותר יופי. קל. עשינו קשר, אנחנו כבר יצרנו נקודה. אבל זה לא מספיק. אני רוצה גם למנוע זיהום. כדי למנוע זיהום, מה אני עושה? תלטפי את החלק הזה, את רואה, יש אחד יוצא לפה, אחד יוצא לפה, כן? אנחנו עושים ליפוף בכיוון הנגדי, ככה מסביב ליד. תעשי ככה, ליפוף, כן? דגל את אנגליה. תעשי הפוך. זה דגל אנגליה נקרא לו. יופי, כן. נגד מה? דגל דגל אנגליה. אנגליה. עכשיו יש לנו מישהי שעושה קשר, משהו נכון? מהצבא. תעשי עוד פעם קשר. לא, לא, לא. לא, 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 לא. הנה, יש לה קצה ויש קצה, כן. אני הייתי בכפר. כן? יופי. עוד פעם. לא, אנחנו עשינו, סליחה. אני הטעיתי אותך. אני הטעיתי אותך. צריך לעשות עוד פעם סיבוב. צריך לעשות סיבוב. סיבוב. ככה. תחזיקי. וככה. סיבוב. סיבוב. ועכשיו לסובב. לא, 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 לא. שנייה, מה לא? סיבוב. ככה. עכשיו תעשי קשר. לסובב. את רוצה דגל? שעושים סיבובים? לא, לא ככה. ככה. לא, לעשות קשר. עכשיו. אוקיי, תעשי קשר. התבלבל בין שני כלים. לא, אתה הלחצת אותה, עכשיו זהו, לא, הלך. לא נורא, לא נורא. צריך חזק. זה, תעשי קשר. אחרי זה לא תוכל להוציא. אין בעיה. תלוי איך קשרת את זה. אם קשרת את זה חזק, אני אתעלף עוד כמה שניות. אוקיי. מה שאנחנו יוצרים, כמו שאמרו לנו, זה נקרא דגל אנגליה. למה זה דגל אנגליה? כי יש פה הצלבה כזו ושני פסים. מה המטרה? באמצע יש לי נקודת לחץ, יש לי קשר, ובצדדים אני סוגר את התחבושת כדי ששום דבר, איזשהו לכלוך או משהו לא ייכנס פנימה ולא יגרום לזיהום. ביד או ברגל, עוד פעם, פה ברגל זה קצת קשה יהיה לעשות, לא יספיק לנו, אבל פה בחלק התחתון עוד אפשר לעשות. ניתן לעשות כזה דבר שנקרא דגל אנגליה, ניתן לעשות חבישה כזו. מה תרגיש את זה? ממש תרגיש את זה, כי כרגע עשינו קשר. מרגישה שיש משהו? שיש דפיקות? מרגישה שיש דפיקות, זה אומר שהיא עשתה את זה טוב. ברגע שלא תרגישי בכלל, לא תרגישי בכלל דפיקות, זה אומר שעשינו חסם עורקים. אנחנו חסמנו אספקת דם לכל האזור הזה, עוד ממש זמן קצר כל האזור הזה יתחיל להכחיל, והילד ירגיש ממש לא בנוח עם החבישה שלכם.